וזהו, התחלנו. אז למפגש החמישי אנחנו מאוד מאוד שמחות להזמין שתיים, לילך ונעמה, והם כל אחת תצגנה את עצמה כדי שאני לא יהיה גבול לכמה אני יכולה לפדח אותם מול כולם, אבל מה שאני כן רוצה להגיד שההזדמנות הזאת, לדבר עם שתיכן על החוויה הלא מוגדרת הזאת, הלא קונקרטית הזאת, היא לא לייבל והיא לא טקסט והיא לא פודסט והיא לא תאורה, היא לא שום דבר אחד, ושתיכן שעוסקות בתרגום של החוויה המוזיאלית לשני העולמות תוכן שלכם, נעמה שרואה, קוראת, שומעת, מקשיבה ועובדת עם אנשים, ולילך שיש לה את היכולת לקחת את הרעיונות המופשטים ביותר, את המילים שמגיע עם התערוכה והאוצרות, ולהביא אותם לכדי המקום שבתוכו יגיעו האנשים של נעמה, וכל אחת עוסקת בתחושה הזאת של ההיקסמות שקראנו קודם, או אני לא רוצה להגיד הפליאה, כי אנחנו תכף נדון בה מכל הכיוונים, אבל הרגע הזה שבו נכנסנו למוזיאון, יצאנו ממוזיאון, מתערוכה, והגוף שלנו מלא בהשראה, הראש שלנו מלא במחשבות, הלב שלנו מלא באושר, וזה קורה הרבה פעמים, והרבה פעמים כשיש אנשים שבאמת תשומת הלב שלהם פונה אל הקהל, מסתכלת על האנשים, ואני מאוד מאוד שמחה שתכן פה, כי שתכן חושבות אנשים, ומקום, וזמן, ועונג. אז לעונג שבאתם, נעמה, את גם co-host יכולה להתחיל, אני אהיה בשקט ואני עכשיו עוברת להקשיב לכם. היי, שומעים אותי? מעולה. אז קודם כל תודה רבה על ההזמנה. שגלית ואני דיברנו עוד לפני המון זמן שאני ארח איזשהו מפגש של הפורום, זה היה כבר לפני המון זמן, נכון גלית? מאז עברו הרבה מים בנהר, ובעצם אני חושבת שיהיה הכי מעניין קצת לספר לכם על איך אני רואה את חוויית המבקר, או ספציפית יותר את חוויית הפליאה כחלק מחוויית המבקר, דרך עיניים של אחרים. ואני חייבת לומר שאני לא הייתי חובבת מוזיאונים. אני כילדה לא לקחו אותנו הרבה בבתי הספר למוזיאונים, גם המשפחה לא כל כך יצאה למוזיאונים, וכשלמדתי בתואר הראשון עיצוב וחינוך, דבר הראשון כשחיפשתי עבודה אחרי הלימודים, דבר ראשון שחשבתי עליו זה, יש מוזיאון עיצוב בארץ, אולי אני אשלח קורות חיים. וככה התחיל הסיפור שלי. אמרתי, נראה. היה לי ניסיון בהדרכה דווקא עוד מהצבא, המון, אבל לא חשבתי על להדריך במוזיאון. רציתי להיות מעצבת תאורה בכלל. ולמדתי את זה גם אחרי התואר הראשון, בתואר השני אני כבר מתעסקת עם באמת מוזיאולוגיה ואנשים וחפצים, אבל כשבאתי בפעם הראשונה למוזיאון העיצוב, שגלית הייתה האוצרת הראשית שם, קודם כל התפעלתי. הייתה שם איזושהי חוויה שמכווינה אותנו לקבל את ההליכה פנימה אל תוך המוזיאון. ולא כל כך הבנתי את זה, לא ידעתי לתרגם את זה למילים. ואני חושבת שבפעם הראשונה שהתאהבתי, זה היה, התאהבתי, תכף תבינו למה אני אומרת את זה, כשהדרכתי בפעם הראשונה, קבוצה של ילדים, והיה להם זיק בעיניים, תכף תראו גם כמה דימויים, ושם התמכרתי, התאהבתי והתמכרתי, והחלטתי שזה הדבר שמעניין אותי. קודם כל, להבין מה אנשים אוהבים, על מה הם מתעכבים, מה עושה להם את זה, את החוויה הזו של הרגע הזה, האורה, או יש כאלה שקוראים לזה הסטורי, הרגע של ההערה. גלית מכירה היטב את המונח, תכף ניכנס לזה קצת עם ננדו. ובעצם אפשר לומר שאנחנו נדבר על כמה רבדים כאן. האם החוויה הזו היא מדברת על אירוע נקודתי שתחום בזמן חלל מרחב יותר, או אירוע שהוא מתמשך, מתגלגל, שצריך זמן לעכל בין דבר לדבר, וכל החוויה עצמה היא חוויה פלאית, ויש גישות שונות. אני אעבור למצגת. כמובן חשוב לי לומר שאני
חוקרת את התחום הזה הרבה שנים, אני עשור כבר, בדיוק עכשיו עשור בתחום המוזיאונים. התחלתי במוזיאון העיצוב באמת, הייתי סוג של בת טיפוחי, אחת מבת טיפוחים של גלית. נעמת, רק תגדילי את המצגת לצ'אט. לא, בדיוק. מושלם. על זה התאמנתי. ויותר מאוחר, בעצם אחרי 6 שנים שריכזתי וניהלתי את תחום ההדרכה והתוכן והאירועים והממשקים הדיגיטליים למבקרים, יצאתי עם הרבה תובנות, ובעצם בשנתיים האחרונות ניהלתי את בית האמנים באשדוד, ושם בעצם יצא לי יותר להיות בקשר ישיר עם הקהילה, ותכף גם תראו את זה. זו גלית מדברת. עכשיו, אני אבקש שמדי פעם אני אעלה שאלות, לילך תעלה שאלות או גלית, ותשמרו לכם את זה. אני מציעה לכתוב לכם אפילו בצד אם יש שאלה או בצ'אט, או שאפילו תענו לעצמכם, ואנחנו ניצור מזה דיון אחר כך, שאני חושבת שיהיה נורא מעניין לעלות, כי אנחנו לא באים וקובעים כאן דבר שהוא החלטי. חוויית המבקר והחוויה הפלאית במרחב המוזיאלי זה משהו שלומדים אותו כל הזמן, עד עכשיו. כל הזמן זה משתנה, בייחוד היום עם ימי הקורונה, שהכל הופך להיות דיגיטלי ווירטואלי, ומנסים לעשות תרגומים והעברות וליצור חוויות חדשות, ונוצרים הרגלים חדשים, וחשוב להבין גם את מחקר התרבות בשביל לגשת לזה כמו שצריך, לעניות דעתי, ואני חושבת שהכל כאן יעלה ברמה של תובנות ושאלות. אני בטוחה שגלית ולילך יסכימו איתי. אז בעצם, עם מה שפתחנו כאן זה קערות הסיליקון של ננדו, ויש מאוורר קטן בצד שמפיח בהם חיים, מה שנקרא. ואנשים עמדו מול המיצב הזה, והיו פשוט מאופנתים. זה כאילו לא היה די להם, הם לא שבעו מזה. והדבר היחיד שאני חושבת, הרבה פעמים שמעתי אותו מהאנשים, מהמבקרים, זה איך עשו את זה. וזה משהו שחוזר כל הזמן בחוויית הפלא, שאנשים לא מבינים מה זה. במבט ראשון אנחנו לא מבינים, וגם אם נבין אחר כך יש משהו שמשאיר בנו את הטעם של העוד. אחד המשפטים שאצלי נחקקו, היאו מיאזקי, שזה אחד הבמאים מהעירים החביבים עליי, והוא מכוון את זה לילדים. Children need to see something incomprehensible. They'll understand it later. הרבה אנשים צוטטו את המשפט הזה אחר כך, ואני חושבת שאני מגייסת את המשפט הזה לא רק לילדים, אלא בכלל לאנשים, כי יש משהו שתופס את עינינו וגורם לנו לתהות, להשתאות, להשתומם, ולשהות אפילו בחלל כדי לנסות להבין מה קורה לנגד עינינו. טיפה, קודם כל, לפני שניכנס לפלט, צריך להבין שבאמת זה חלק ממערך של חוויית מבקר, ואנחנו מדברים גם על תיווך וגם על חלל, וגם על מה קורה כשבן אדם נכנס, מה מקבל אותו. זה רגע ברייק מיוזיאום באמסטרדם, שהייתי בהלם שהאנשים האלה ישבו שם קרוב לשעה מול הציור הזה, ציור מלחמה מאוד מאוד מפורסם בהיסטוריה של הולנד, וכל אחד ישב, תשימו לב, עם סוג של פורמט הנגשת המידע בצורה אחרת. אני חושבת שעשיתי להם אולי 20 ומשהו תמונות, עד שמישהו הסתובב והרגשתי לא נעים, ופה אולי גם המקום לציין, שלהתבונן באנשים ובחוויית המבקר שלהם זה קצת כמו הצצה. אז הרבה פעמים בלית ברירה אני מצלמת מאחורה, כדי שלא יהיה לא נעים. גם פה במוזיאון ואן גוך כמובן, אגב אסור היה לצלם, זה היה ממש אחת התמונות הבודדות שהגנבתי ככה, היה תור של אנשים לכל ציור, וזה חלק מהחוויה שנוצרה שם. אנשים לא היו עצבניים מזה, ורובם נשמעו לסדרנים שביקשו לא לצלם, אבל ברגע שכבר נעמדת מול הציור, רצית לקבל כמה שיותר ממנו.
ואנשים פיתחו שם דיונים מעניינים, והיו שם קבוצות של תלמידים ששאלו המון שאלות, ואחד הדברים שריתק אותי זה. אם אתם רואים את העכבר שלי? אז התמונה הראשונה משמאל למעלה, וזו שלידה בעצם, מביאה חוויה אחרת לגמרי שמעולם לא ראיתי בשום מוזיאון אגב, בתוך חוויית המבקר, במידע שהוא כאילו מאחורי הקלעים. קודם כל המכשיר שואל אותך, מה תרצה לראות היום? ובוחרים אם זה איזשהו שיטוט או לקבל תובנות מאחורי הקלעים, כזה נורא נחמד, ובשני בעצם רואים סקיצות מתהליך העבודה של האמן. וזה היה פשוט מרתק. אני ראיתי שם ילדים מתיישבים בישיבה מזרחית, ופשוט יושבים עם האפליקציה די המון זמן, וזו חוויה פלאית בעיניי כשלעצמה. כמובן שיש המון הנגשות של מכשירים, אם זה פה משמאל למטה, במוזיאון ישראל עשו משהו מאוד יפה באגף הנוער, ילדים הקריאו את המדריך הקולי, ושאלו גם שאלות אחד את השני, מה הם חושבים על זה, וזה היה מרתק לשמוע את כל התערוכה בנקודת מבט של ילד. תחשבו איזו הקסמות זו, אפילו למבוגר, לשמוע מה ילד חושב, ובייחוד לאנשים שמגיעים בלי ילדים, לפעמים זה חסר, המבט הילדי הזה, התמים. פה מצד ימין זה כבר אפליקציה שפיתחתי יחד כמובן עם כל הצוות החינוכי במוזיאון העיצוב, זה היה שייך לממשק של HIT, Treasurit, אם מישהו מכיר, ובעצם עוברים משחק בכל התערוכה, וצריכים לענות על שאלות, ואפשר לעבור לשאלה הבאה רק אם ענית על השאלה הקודמת. היו לנו הרבה דיונים על זה, אם זה יהפוך את החוויה לשטחית, או לאיזושהי חוויה לימודית, ואמרנו ננסה, התוכן היה כמובן מאוד מאוד מעניין, וגילינו שפשוט הילדים זכרו ושיחקו שוב ושוב ועזרו לחברים שלהם, וזה היה חלק מהחוויה. לא תמיד צריך להתעכב זמן רב על כל מוצג כדי לחוות את התוכן. אז זוהי קסמות בעצם אחת, זה אחד הדימויים שאצלי נחקק. אני צילמתי כאן כשעשיתי חפיפה לאחת המדריכות, והילדים פשוט שבו את ליבי. הם היו, אתם רואים, אני לא צריכה להסביר את זה, לא צריך להסביר את זה במילים, רואים אותם, ואפילו לא עניין אותם איך זה נעשה. האימהות שאלו איך זה נעשה, זה אני זוכרת טוב, אבל הילדים פשוט חיכו שזה ייסגר ויפתח שוב ושוב. אולי הפעולה המדיטטיבית הזו והלחכות, המתח הזה שזה יקרה שוב, וזה לוקח אותנו באמת למקום הזה של משהו שתחום בזמן ובמרחב, וגורם לנו לצפות שוב ושוב להופעה של האירוע הזה, לדיוויין הזה. ההיקסמות השנייה שגרמה לי להבין שחייבים לחשוב דרך האנשים, זה בעצם חוויות של חינוך יותר, עבודה עם הקהילה, פה ספציפית עם הקהילה המקומית של חולון, זה היה פרויקט שנקרא הציץ בלב, ובעצם חיברנו בין תלמידי תיכון לוותיקי העיר, והקסם קרה, לא בהכנות ולא בפעולה הראשונה של התלמידים שהם למדו איך לעצב עציצים מבטון, ולא במוצר הסופי אגב, אלא כאן בתמונה הימנית. זה היה קסם כשלעצמו שראינו את התלמידים בהתחלה, הם הסתדרו בכל שולחן תלמידים ובצד השני המבוגרים, ואז תוך כדי העשייה שאחד לימד את השני מה עושים ואיך שותלים ומה לכתוב ומה לצייר, הם התחילו לשתף חוויות, ומצאתי את עצמי מקשיבה למבוגרים, מייעצים לתלמידים ששואלים אותם מה לעשות עם הבחורה הזו, ומה לעשות עם ההורים שמציקים, והם פשוט, שימו לב בתמונה יש מחיאות כפיים, כל איזה 5 דקות היו מחיאות כפיים משולחן אחר. ומחיאות כפיים אגב זה אחת התופעות אני קוראת לזה חלק מתופעת הפלא הזו, שזה לא רק במרחב המוזיאלי, זה חלק מהחוויה כולה. זה משהו שסוחף אותך וגם גורם לאנשים אחרים למחוא כפיים אפילו בלי שהם יודעים למה.
אני חושבת שרגע לפני שאני אדבר איתכם על הפלא הזה, באמת חשוב להבין את חדר הפלאות של פעם. אני בטוחה שרובכם לפחות המוחץ כאן מכיר את ההיסטוריה של המוזיאונים, אבל חשוב להבין שבאמת החדרים הראשונים, החללים הראשונים, הם היו בעצם יותר פוחלצים, דברים שהם אקזוטיים ממדינות רחוקות. בעלי חדרי הפלאות האלה היו בעלי ממון, שפעלו יותר בשירות של הקדמה המדעית. החוויה של הפליאה בחדרים האלה, בחללים האלה, הגיעה מתוך תפיסה של אובייקט. ופה אני לוקחת את זה כבר צעד אחד קדימה רגע, כי אנחנו מדברים כל הזמן על דברים שאנחנו רואים בתוך המוזיאון. אם פעם זה היה, אתם רואים, הסדר השתנה בין חפצים שניתלו למעלה לבין אלה שלמטה, מה נגיש יותר, מה קטן יותר, מה ממקומות רחוקים. התפיסה מעט השתנתה עם הזמן, מתפיסה של האובייקט לתפיסה של החוויה הכוללת. שזה מביא אותי, יש המון תיאוריות וגישות כמובן בנושא, אחת מהן שאני יותר מתחברת אליה היא של ג'מימה פרייזר, שהיא מדברת על החוויה של המוזיאון כדרמה. מאוד מרתק, אני יכולה לשלוח אחר כך נקודות לגלית שאפשר יהיה לשלוח לכולם, למאמרים שאני מדברת עליהם, והיא בעצם מדברת על ביסוס הביקור במוזיאון כדרמה, על פי מודל של 4 נקודות, זהות, מפגש מפרה, פולחן, כוח או הצלחה של העוצמה הזו, ובעצם כל 4 הנקודות האלה מסתכמות למטרה אחת, לאפשר למבקר להפיק משמעות עוצמתית. החוויה הזו שיוצרת משמעות היא זו שמובילה להבניית ידע חדש. וזה אחד הדברים, אני חושבת שאולי יותר חשוב להכיר בהם כשאנחנו מדברים על ביקור במוזיאון, על חוויה של הביקור במוזיאון. אוקיי. הפלא בעצם, אנחנו כבר מכירים את המילה הזו מהתנ"ך, אנחנו מדברים על אותות ומופתים, על ניסים, וגם חשוב לדעת שיש הבדל בין פלא לבין נס, ניסים לבין פלאות או הפלאים מה שנקרא. ומה שאנחנו מכירים בתרבות היהודית זה באמת יותר מדברים על המילה נס, אבל אני כן אעשה כאן את ההבחנה ברשותכם בין נס לפלא. נס זה באמת יותר אות, מופת, היום אנחנו מדברים על זה בכוונה לפליאה, אבל המושג באמת מדגיש יותר את החוויה של הסובייקט שעד למאורע הזה. ונס, עם קצת אטימולוגיה למי שזה מעניין אותו, גלית, את צוחקת עליי, אבל זה חשוב, את יודעת... אני לא צוחקת, אני מפיקה הנאה גדולה על השקופית הזאת. אני רק רוצה אבל להגיד שאת צריכה רגע לנשום ולהגיד איפה למדת תואר ראשון ושני, כי אני חושבת שמה שאני נהנית מהיכולת שלך לעשות את החיבור, אז רק תכניסי במשפט רגע את כולם כדי שיבינו איך המוח שלך מפוצל על 2, כן. אז למדתי תואר ראשון בסמינר הקיבוצים, עיצוב וחינוך, עבדתי בזה קצת, לא הרבה, יש לי 2 הורים מורים, הבנתי מהר שכשהתחלתי כבר לעבוד במקביל גם בבית ספר וגם במוזיאון העיצוב, הבנתי שהמוזיאון זה הלב שלי, ומהר מאוד עזבתי את החינוך הפורמלי, והחלטתי שהחינוך הבלתי פורמלי זה אני. זה המקום המושלם לשלב חינוך ועיצוב. יותר מאוחר למדתי גם עיצוב תאורה, כי באמת זוכרים שאמרתי בהתחלה שהחלום שלי היה להיות מעצבת גופי תאורה, זה משהו שככה עשיתי בפרויקט הגמר שלי, הצגתי בתערוכה, היו גם בקשות למכור את הגופים, ואמרתי אין מצב, עבדתי על זה מאוד קשה, ואני לא רוצה לראות את זה יותר שוב. והבנתי שיותר מעניין אותי לדבר מאחורי הקלעים, ליצור את הממשקים בעצם שאחרים יציגו, במקום ליצור בעצמי עכשיו אובייקטים. תואר השני התחלתי באוניברסיטת תל אביב, ביחידה למחקר תרבות, המון זמן, ובעצם כמה רגעים לפני שהייתי אמורה לסיים, החלטתי
שזה לא מה שאני רוצה, ובמקום לקחת עוד שנה של קורסים, אז פשוט עברתי לאוניברסיטת בן גוריון, המחלקה לתולדות האמנות ותרבות חזותית, במסלול מחקרי לאוצרות. עכשיו אני בעצם בונה את התזה שלי, שזה מה שהיה חסר לי מקודם, ותתפלאו, התזה שלי יהיה על חוויית הפליאה, כחלק מהתזה. הפרעתי לך, אבל בסדר, קדימה. סליחה, כן. אז כדי להבין, הרבה פעמים אני חושבת שמחקר התרבות מאוד עזר לי להבין איך לקרוא אנשים, מה לשאול, להבין תופעות תרבותיות, שזה מאוד מאוד חשוב בעולם העיצוב, ואטימולוגיה זה אחד הדברים שגיליתי עוד מהגיליון של הארץ של סוף שבוע, אם אתם מכירים, בסוף יש שם תמיד מושג שחוקרים אותו, מה ההיסטוריה של המילה. אני הייתי מחכה לעיתון הזה רק בשביל העמוד הזה, וזה מרתק לראות איך דברים משתנים מתרבות לתרבות, וגם כמה משמעות יש להם. אז המילה נס באמת, אם אתם מסתכלים כאן על השקף, היא מאוד מתחלקת בין הנס לפלא. אני עשיתי את החלוקה הזו, זה היה פרק שלם בספר של הנט דה ווריס, כן, זה כתוב למעלה, סליחה, הנט דה ווריס, והוא בעצם פילוסוף, חוקר תיאולוגיה ומטאפיזיקה, שמדבר, עוסק המון באמת בנס והפלא, ומנסה לחבר את המחקר שלו למסורת. הוא אומר דברים מאוד מעניינים שאי אפשר לדבר על המושגים האלה בלי לקשר את זה גם למושגים של דת, שזה מאוד מעניין, כי תחשבו על זה, אנחנו נכנסים למוזיאון ויש קודם כל את העירה הראשונית, והרבה פעמים יש את המבואה שהיא מאוד מפארת ומכניסה אותנו לאיזשהו הלך רוח, וזה בדיוק החוויה הזו הדתית שאנחנו מדברים עליה. אז יש את המירקל ואת המירקולום, שהדגשתי את המילים שחשוב לזכור, כי אני חושבת שאנחנו נוכל להשתמש בהם. בלטינית המירקולום באמת מדבר על הנס, וזה גם מה שהצמיח את המושג ויסמיה בהודית, שיותר מדבר על admiration, ויש ברומנית כבר את המושגים שאנחנו יותר מכירים, הוונדר והמרוויל, מרוול ביוונית, והלטינית המאוחרת היא המירביליה, שזה באמת ההבדל הגדול בין המירקולום, שזה בלטינית, לבין המירביליה, שזה הפלאי. הפלאי באמת זה האפקט הטבעי, או לא טבעי, הייתי צריכה להוסיף את זה כאן. הנט דה ווריס מדבר על בעצם דברים שהם לא טבעיים בכלל, כמו נס, שזה משהו שהוא סוג של התערבות אלוהית שאי אפשר להסביר אף פעם, ועל בעצם על חוויות שהוא קושר אותם לתקשורת. אני לא אגע בכלל באמצע שהוא מדבר על פוליטיקה, שזה כרגע לא ענייננו, אבל החלק השלישי שהוא מדבר עליו, זה על התופעות האלה שהן בעקבות המהפכה הטכנולוגית, בעקבות המדיה החברתית, כל הטכנולוגיות האלה שהרבה פעמים עוצרים אולי מסורתיים אפילו לא אוהבים לגעת בהם, הם אלה שמאפשרים לנו היום ליצור אפקטים שלפעמים הם לא מובנים במבט ראשון, אבל אחר כך מבינים אותם. זה קושר אותי כמובן למה שמיאזקי אמר. אז אם נסכם את הנושא האטימולוגי הזה, אז באמת נס זה משהו שהוא יוצא מגדר הרגיל, הוא בלתי מוסבר. אגב, לא יכול להתקיים בלי שנתפלא, זה קושר אותנו מאוד לאמונה, שכדי שיתרחש נס, אנחנו צריכים להאמין, אנחנו צריכים להיות חפצים שהדבר הזה יקרה, אחרת זה לא יתקיים. גם במרחב אגב, הוא מדבר על זה שהרבה אנשים, אם קורה משהו מאוד מעורר פליאה, הצלילים ששומעים מאנשים אחרים או מחיאות כפיים או חיוך, זה משהו שמשפיע על אנשים במרחב. והפלאי זה מה שאמרתי כבר, שזה משהו שאפשר להבין אותו בהמשך. ואני חושבת, נסתכלו על השורה למטה, זה משהו שצריך להיות בתשתית של כל הדבר הזה, כשמדברים על הפלאי, זה שקודם כל, הפלא הזה מעורר בנו רגש. הוא זה שמוסיף את הסימן קריאה לחוויה שלנו. האו הזה, או
אגב, זה לא חייב להיות או הרגע הספציפי על החוויה השלמה, אבל כשמשהו מתעורר בנו רגשית, זה גורם לחוויה להיות יותר משמעותית, ורק תשימו לב כי אין איך לחסום את זה שמישהו מצייר על מצגת, זה נשאר. סטודיו ננדו זו הייתה, אני אביא כאן 2 דוגמאות רק, סיננתי מהמון דוגמאות שהיו לי. סטודיו ננדו עשו תערוכה אחרי ששנים גלית יצרה איתם קשרים 5 שנים עברו על דן. ובסופו של דבר אחרי תהליך ארוך ודיאלוג ביניהם, התווספה גם מריה קריסטינה דידרו שיצרה את התערוכה תחת גלית, גלית הייתה האוצרת הראשית, וסטודיו ננדו בעצם הגיעו לכאן, לארץ, ואני חושבת שאפשר לומר שזו הייתה חוויה מופלאה בפני עצמה, לראות מבקרים בשיא הקיץ, כשחם בחוץ, נכנסים לחלל לבן ממוזג, עמוס בקוביות קטנות שלא רואים במבט ראשון שום דבר. וכדי להבין מה קורה, כדי להתחיל את החוויה, צריך להציץ פנימה. ההצצה הזאת הייתה ההתחלה של חוויית הפלא, אני חושבת, במוזיאון הזה. בתערוכה הזו. פה משמאל זה אחד האובייקטים, רק שכל הזמן הם עסקו ברגע הזה שקורה משהו, שגורם לטינג הזה לקרות, הסטורי הזה. אנחנו תכף נרחיב על זה. ודוגמה נוספת היא תערוכה שאני יצרתי יחד עם 2 יוצרים נוספים, אורי קריספין וקרן סגל, והזמנתי את לילך שטייט, אחרי הרבה זמן שרדפתי גם אחריה, לעצב מיצב, ושתבינו שזה לא פשוט לבוא לבית אמנים מקומי, שהוא לא מוכר על ידי משרד התרבות עדיין, וזו בעיה גדולה לארגן תקציב לתערוכה כזו, ונתנו לי לעשות תערוכה על 2 גלריות, והחלטנו שבעצם גלריה אחת היא תהיה יותר האנציקלופדית, שזו התמונה שאתם רואים בצד שמאל, עיצובים של גלשנים, תערוכה על גלישה בעצם, ואני לקחתי את זה למקום של תרבות הגלישה והחיים של האנשים שגולשים, לצד עיצוב, והיה שם צריף שמראה איך בונים גלשנים, את כל התהליך, וסיפורים היסטוריים, והגלשנים הכי ראשונים בארץ שהצלחנו לשים יד עליהם, גלשנים לאנשים עם מוגבלויות, גלשני גלים, גלשני רוח, ובגלריה התחתונה, החלום שלי היה ליצור בעצם את החוויה של אוהבי הים, שאנשים ייכנסו ולא יראו ים, לא לנסות להעתיק את הים לתוך הגלריה, אלא לתרגם את אהבת הים. לכן כשנכנסים לחלל הזה, זו התמונה מצד ימין, זה חלל שהוא חשוך יותר, הוא היה מאוד דרמטי. מה שקיבל את המבקרים כבר בכניסה לחלל הזה, זו הייתה סירה עם מים ובפנים חרסים של ארכיאולוגית שציירה עליהם את ההיסטוריה של הגלישה והשייט, וכאן במיצב של לילך שטייט עיצבה, אנשים פשוט הוזמנו להיכנס אל תוך הגל, לחוות את חוויית הצינור. בן זוגה, איתן ויטקון, אני לא טועה, נכון לילך? צילם במשך, גם במספר לוקיישנים שונים, וגם במשך כמובן ימים רבים, את הווידאויות הזה, שבעצם מתחילים איזשהו ים שקט, ואז פתאום מתחיל הגל, ויש את הסאונד שעוטף אתכם מכל הכיוונים, ובעצם הקשת הזו, המעוגלת, שיש לה ציפוי של מראה, יוצרת באמת את הצורניות של הגל, ואתם משתקפים חזרה שזה מה שקורה כשאתם בתוך הגל, וכמובן אנשים שלא ידעו מה זה גלישת צינור, באמת נפעמו, ואנשים שכן הכירו, לא הפסיקו להביא לשם אנשים אחרים, כדי להראות להם מה זה. וזה באמת היה חוויה יוצאת דופן. גם אגב צריך לקחת בחשבון במיצב כזה למשל, שכיסא גלגלים יוכל לעבור בו, שזה משהו שלילך תוכל אחר כך לפרט באמת כמעצב את המיצב הזה. אני ראיתי שם אנשים על כיסאות גלגלים שגולשים אגב, עם עדי קלנג, שיש לו בית ספר לגלישה לאנשים עם מוגבלויות באשדוד, והוא בא יחד איתם, ואחת מהם גרמה לי פשוט
לדמוע זאת תהיה מילה קטנה, לומר, היא עשתה שוב ושוב את ההלוך חזור של המסלול הזה, היה לה שבשבת כזאת תלויה מאחורה בכיסא גלגלים, והשבשבת לא הפסיקה להסתובב, והיא תוך כדי סובבה את הגלגלים ועשתה כזה וואו, וזה היה מקסים. תערוכה... רק ביקשת שאני אגיד לך 10 דקות לפני הסוף של הקטע שלך, אז זה עכשיו. מעולה. תערוכה נוספת זה טבע מקודד של סטודיו דריפט בסטייד לייק. אני טסתי במיוחד לתערוכה הזו לשיחה עם האוצרת של המוזיאון, ומה שקיבל את האנשים כבר בכניסה היה המנורות האלה, שבמבט ראשון נראה משהו צבעוני נחמד. אתה נעמד רגע ומגלה שהדבר הזה נפתח, כמו הנצה של פרחים, בצורה די איטית, ובאמת שובת לב, ואנשים עמדו שם מוקסמים. אתם רואים שזה ממש בתוך המוזיאון, עוד לפני שנכנסים לגלריה, יש פה בצד שמאל עלייה אל הגלריה, וזה עוד בכניסה, אחרי שעוברים את הלובי של המוזיאון, את המבואה. וברגע מסוים, כשאני ירדתי מהתערוכה, אני הייתי בפעמיים בשבוע הזה, אנשים נאספו על המדרגות כדי לחוות, והתיישבו כאילו יש מולה מופע ממש. אוקיי, אז פה זה מאוד מעניין לשים לב, כי זה אחד החללים כבר בתוך התערוכה. ואני צריכה להסביר לכם שנכנסים לחדר הזה, יש את המנורות האלה שהן לא צבעוניות כמו בחוץ, והן יורדות הרבה יותר מהר. הן עושות תנועה כזו, ואז בום, ונפתח. והרצפה, יש רצפה, אין שום מושבים, אין ספסלים, ואני נעמדת בכניסה ואני רואה תור של אנשים שמחכה להיכנס, וכל הזמן אני שומעת מהתור, וואו, ובום בום בום, פלאשים, ועוד פעם, וואו, ופלאשים, וזה הכניס אותי למתח, ואז נכנסתי. ושוב, אין ספסלים, אין שום דבר, אין מזרונים, ובאופן טבעי, אנשים פשוט, אני אראה לכם, נשכבו על הרצפה במשך דקות וחיכו למופע החוזר הזה. כמובן, יש פה אגב הרבה סינים חמודים, שכולם מובזרים במצלמות הכי חדישות, הם פשוט חיכו למופע הזה וכל הזמן צילמו. לצערי לא עשיתי וידאו לחלק הזה. ובאמת אחד הדברים שסטודיו דריפט אולי היה, אני חושבת, מעניין ביניהם לעשות בתערוכה הזו, זה בעצם להביא את הטבע לתוך התערוכה, אבל לדבר על מה יהיה בעתיד. בעצם טכנולוגיה, טבע ועיצוב. וההיקסמות היא בלהבין איך הדברים האלה קורים. אתם רואים כאן את הדרדיליון, שן הארי אני חושבת, זה נקרא בעברית, שהוא כאילו מהיר ופורח לנצח. וזה חלק מההיקסמות של העניין. עכשיו, מה שהיה מאוד מעניין לראות, זה שהם לא מסתירים את התהליך. בסוף החללים של התערוכה יש חלל שלם שהוא כמו מעבדה, ושם רואים את כל התהליכים של כל המוצגים בתערוכה, וזה לא הורס את החוויה. זה מוצג נוסף, כמובן, אחד המטורפים שאני חושבת שנתקלתי בהם. הדבר הזה, למי שלא היה או מכיר את זה, זו מין לבנת בטון שמרחפת באוויר, יש לה סאונד של ווש כזה מאוד עדין, ובעצם לא ברור לך, לנו, לי, איך הדבר הזה עובד. כמובן שאחר כך מבינים שיש פה רחפנים בפנים, יש להם עבודות נוספות בסגנון הזה שהם עושים, אבל אנשים פשוט נעמדו באותו מקום וצילמו לאורך זמן כדי שיהיה להם את האפקט הזה שהדבר הזה זז ממקום למקום. כמובן שיש כאן חיבור בין היה פה סרטון גם לדבר הזה, שזה מרחף בעצם בנופי סקוטלנד, והבטון הזה משתלב עם הנופים הטבעיים. רגע. סליחה. לקבל איזה
הערכת זמן, כי אנחנו מתקרבים ל-6 תכף. אנחנו ב-26 ואנחנו בעוד 5 דקות נתחלפות, הכל בסדר. אני שמה בצ'אט את הלינק לסטודיו דריפט, כדי שמי שרוצה יוכל להמשיך ולהסתכל על הדברים. אז במבט יותר מהיר על ננדו באמת, אחד הדברים שאני חושבת שריתקו אנשים זה בעצם על מה שקורה בין לבין, ואני חושבת שחלק מהחוויה זה לא היה משהו רגעי כמו שראינו אולי בדריפט, אלא, בסטודיו דריפט, סליחה, כן? אלא כאן החוויה של ההיקסמות הייתה תהליך מתמשך, שזה גם מתחבר תכף למרחבים, אני חושבת שלילך תדבר עליהם, כי כדי לעכל את מה שרואים, צריך ללכת באמת פיזית וגם מנטלית מאובייקט לאובייקט. וזה כמובן התבטא גם בפיזיות ובעיצוב של התערוכה. ובאמת, אם עסקינן במרחבים, אז כמו שאמרתי, יש את המבואה, שזה חלק ממשהו שמכין אותנו לחוויה הזו הפלאית. יש את מסדרונות, לא תמיד יש את זה במוזיאונים, הם מסדרונות שגם בהם חלק מהתצוגה הופכת להיות לחלק מהחוויה, ובתמונה השמאלית אתם יכולים לשים לב איך באופיציה למשל, הם יצרו הבלטה, ליצור איזשהו מופע ששימו לב, זה הפוקל פוינט של הקומה הזו, ואנשים פשוט עומדים בתור כדי לצלם את העבודה. ועוד עבודה מקסימה של אמן יפני באופיצי ככה במסדרון שמדברת על חוויית המבקר, זו עבודה שהוא עשה בהזמנה ב-2017, ובה הוא מתעד אנשים מצלמים את העבודה, וזה הפך להיות עבודה שמוקרנת בחלל. אז אני אסיים, בעצם אם דיברנו על הפלא ועל החוויה הפלאית, אנחנו מדברים גם על רב תחומיות שאני חושבת שיהיה מאוד נכון לציין את זה, כי אם אמרנו שאנחנו מדברים על מעבר בין תפיסת האובייקט לתפיסת החוויה הכוללת, החושים שצריך להפעיל בחוויה היום שיוצרים, הם חייבים לבוא מהגישה של הרב תחומיות, וזה משהו שהרבה חוקרים עוסקים בהם. אחד מהם, אגב, אם אנחנו מדברים כבר על באמת איך מרגישים דברים, זה פרופסור אמיר עמדי, הוא חוקר מוח, שהוא פיתח טכנולוגיה שפורסמה לאחרונה, איך בעצם הוא מצליח לגרום לאנשים שלא רואים, לראות תמונה באמצעות חושים שמיעתיים. וזה באמת לוקח אותנו למקומות של הרב תחומיות. אני חושבת שאנחנו נעשה איזשהו מפגש, אני מתחילה לחשוב עליו יותר ויותר על חקר, בהמשך למפגש היה של איקום, זה נראה לי סופר מעניין. אז מי שיש לו קשרים ומכירים, לכתוב לי בבקשה, או בצ'אט או אליי. אז אני כבר יצרתי קשרים, אבל אחד הראשונים שאולי תציינו את זה לעצמכם זה פרופסור סמיר זקי, שבאמת חקר את מה החוויה של האמנות עושה במוח, וכמה באמת אנחנו במוזיאונים יכולים ללמוד מכך, להעצים ולמקסם את חוויית המבקר ואת התופעה הפלאית הזו. אני חושבת שסיימתי, ונשאיר לדיון כמה נקודות שהשארתי ככה לסוף. את תעשי סטופ שייר, ואז לילך תוכל לשים את המצגת שלה. כן, זה עוזר. מעולה. תודה רבה נעמה, סופר מרתק. עכשיו אנחנו עוברים אלייך, לילך. יאללה. אז אני ישר אמשיך. רואים טוב ושומעים טוב? שומעים מצוין ורואים מעולה. יופי. אז קודם כל התפלאתי לגלות שפלא הוא בכלל רגש, באנגלית זה נשמע יותר הגיוני, wonder, וממש כמו עצב, שמחה, התרגשות, הוא מתואר תחושה
של רגע של קסם, של רגע שבו מתרחשת איזושהי מודעות חדשה, או יכולת הבחנה מיוחדת, נקודת מבט שלא הייתה לנו, על מצב מסוים ומקום מסוים. אני רוצה רגע לקחת אתכם לאיזה 20 שניות של דמיון. נגיד, תדמיינו רגע שאנחנו בחו"ל, וזה סוף שבוע באיזה עיר מקסימה באירופה, לא משנה, לונדון, ברלין, ואנחנו יוצאים בבוקר לשוטט במרכז העיר, והשמש ככה בדיוק מחממת אותנו, ואנחנו רואים את הצל המדויק שלנו על הרצפה, הוא כזה ארוך, המדרכה נקייה, כי ככה המדרכות בחו"ל, ואולי אפילו ברקע שומעים פעמונים, ככה, של איזו כנסייה רחוקה, ודלת נפתחת, ויש תערוכה מקסימה שבמקרה בדיוק נקראה לדרכנו, והיא נפלאה ויפה, והאור שם נופל יפה, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו יוצאים ויושבים על הכיסא בבית קפה שלנו, והשמש מאירה על פנינו, ואנחנו שותים את הקפה, וזה רגע שיזכר. זה רגע שכשנחזור הביתה, אז הוא יהיה שם כאיזה רגע קסם שנצרב, כי היינו מוכנים לדבר הזה, והיינו מוכנים לרגע הזה. יש משהו בפלא שהוא תמיד מתרחש במרחבים, ובמפגש שלנו בתוכם. ואחר כך הוא מאפשר לנו לייצר אותם בראש שלנו, מדומיינים או רגשיים. והפלא הזה בא עם המון תשומת לב, או בדרך כלל עם איזה שיבוש של מה שמוכר לנו, עם איזו מודעות חדשה שאנחנו חורגים לרגע מהרגיל ומסתכלים על הכל מחדש. על הגוף שלנו, על המרחב, על הקשר בין פנים לחוץ, על סיטואציה מסוימת שנראית אחרת. אז קודם כל נעים להכיר, אני לילך שטייט, כפי שהוצגתי, אני מעצבת, אני גם אדריכלית, למדתי גם וגם, ואני יוצרת מרחבים וחוויות במדיומים שונים ובמימדים שונים. אבל בגדול ההתנסות עם חלל והעבודה עם גוף היא ככה מובילה את כל העבודה שלי, ויש משהו בהתנסות עם חלל שהיא אחת החוויות הכי טבעיות וחיוניות של הקיום שלנו. אנחנו נוטים לשכוח את זה כי זה נראה לנו משהו שהוא מובן מאליו, אבל אנחנו עושים את זה כל הזמן. הפילוסוף מרלו פונטי אמר שמרחב הוא איזשהו צורך קיומי, והקיום הוא המרחב. הגוף שלנו ככה מתקיים בתוך המקום הזה, ובאמת בכל העבודות שלי זאת נקודת המוצא, סביב הקשר הקסום הזה שבין מרחב, בין המודעות הפיזית שלנו ומה שקורה בפנים. אז רגע לפני שאני נכנסת להראות כמה דברים שאני עובדת עם מוזיאונים, אני רוצה רגע רק ככה להעיר באלף את העניין שבכלל התפיסה שלנו של מרחב מאוד השתנתה בעשורים האחרונים, בעצם מאז שהמרחב הקיברנטי הפך להיות חלק ברור מאליו לנו, הרשת, המציאות מדומה, זמן אמת, זה מרחבים שהם נמצאים סביבנו והם שינו לחלוטין את התפיסה, לא רק של המרחב הווירטואלי, אלא גם של איך אנחנו מגיבים למרחבים פיזיים אחר כך. זאת תמונה מעבודה שהולכת להיות עוד שבועיים, אני עושה פה טיזר, שתהיה באוהבים אומנות, שבה בעצם אנשים יוכלו לשוטט בתל אביב, אבל הטיול יהיה מקביל ובאותו זמן יעשה גם בברלין, וככה אם תחשבו רגע אפילו על המרחב הזה שלנו, כל אחד מכם נמצא במקום אחר, אבל אנחנו חולקים את אותו מקום, אנחנו יכולים לקצר מרחקים, לקצר את ההבנה של זמן, אנחנו יכולים להבין בצורה אחרת, וזה משהו שמאוד חשוב להבין אותו, כי גם השיטוט שלנו שנתפס תמיד כמשהו לינארי, הוא כבר מזמן לא לינארי בהבנה שלנו, והוא באמת משפיע על המרחבים שלנו.
כשאנחנו מדברים על עיצוב במרחבים מוזיאליים, נוסף עוד מימד שהוא סופר חשוב והוא מאוד מורכב, הוא בעצם הנרטיב. ובדרך כלל יש ריבוי נרטיבים שמחברים אותנו לאובייקטים או חפצים או לסיפור או לעבר או לעתיד, ואנחנו לעולם לא יכולים לחוות אובייקט בריק. הגוף שלנו משוטט בין המרחבים שיש להם קנה מידה משתנה, ולכל אחד מהם יש איזו השפעה מאוד גדולה על החוויה שלנו. התאורה, הסאונד, החומריות, ראינו בעבודות שנעמה הציגה ובעבודות שאני אציג. נראה לי פה הפרעה, סליחה. המצלמה הזו לא עובדת. אז אני אנסה להראות לכם כמה מהתהליכים שמתקיימים בעבודה, לצד כלים שאיתם אני עובדת, כמו שג'ורג' פרק מדבר בספר שלו על מבחר מרחבים, הוא מדבר שהחיים שלנו בעצם מעבר בין מרחב אחד למרחב שני. הוא מסרטט מילים על דף, ובעצם זאת פעולה מרחבית, שיטוט בין טריטוריות. אז באמת בעבודות שלי במוזיאונים, ובכלל אני חושבת, הרגע הזה של מעבר בין מרחבים, בלהיות בסף הזה או במרחב הלימינלי, זה המרחב הקסום, שם אנחנו יכולים לשבור קצת מוסכמות ולהסתכל אחרת על דברים. בכלל, בתוך חללי תרבות יש המון מקום לערוך ניסויים בין מצבים אדריכליים להתנהגויות שמתרחשות בהם, כמו שנעמה ציינה, ואם בארכיטקטורה אנחנו מאוד רגילים להגיב לפרוגרמה, אז בעבודה במרחבים מוזיאליים, הפרוגרמות הן זמניות, וזה מין מרחב ניסוי, קצת כמו מרחב פרפורמנס, שככה נכנס לפעולה. אחת התערוכות, אני גם בחרתי אנקדוטלית כמה תערוכות, אבל אחת התערוכות שעשינו באמת במוזיאון העיצוב, ולצערי הכואב והרב, זה היה שנייה אחרי שגלית עזבה, הייתה תערוכת הסאונד, והיא הייתה מורכבת למעשה משלושה חלקים, הייתה תערוכה אחת של אובייקטים של סאונד, ובפנים היה איזה מיצב פופ-אפ כזה שעשינו בחוץ, שנגנתנו הרבה מאוד רמקולים למבנה של מוזיאון העיצוב, ובעצם ניגענו את הסאונדים של הבניין. חשבנו מה זה הרעיון של סאונד של בניין, ובפנים היה מיצב שקראנו לו להיות סאונד, או סנסינג סאונד. המיצב התבסס על חוויה שהיא חושית, אימרסיבית. זה היה מין סינסטזה שבה אנחנו לא רק שומעים סאונד, אלא גם מרגישים אותו בגוף וגם רואים אותו ומשפיעים עליו. באמצע המרחב היה מין אובייקט אקוסטי מרכזי, אני קראתי לו הגבעה האקוסטית, שבתוכה בסביבה שתלנו הרבה מאוד רמקולים, ומאחר ואנחנו לא באות מתחום של עיצוב סאונד, העבודה הזו נעשתה עם ענת צפרן, חברתי הטובה, אז חשוב היה להבין איך בעצם מתכננים חוויה שהיא לא רק חוויה חושית, אלא היא גם עובדת כפלטפורמה פתוחה שמאפשרת להזמין יוצרים. ובדרך כלל כשיוצר כותב יצירה מוזיקלית, הוא כותב אותה, ושומעים אותה במרחבים שונים, ופה מאוד עניין אותי הרעיון של מה זה אומר לכתוב יצירה למרחב, לעשות סאונד שהוא בנוי קודם כל למרחב, ובאמת כולם קיבלו את התוכנית הזו של פיזור הרמקולים, היו רמקולים במימדים שונים, והם כולם פוצלו לערוצי סאונד שונים, והקהל שנכנס יכל להזין דרך שוטטות מסביב לסאונד מסוים, סביב הגבעה, או להישכב עליה ובאמת לשמוע סאונד, להרגיש אותה. הסאונד שהוא שמע היה אישי, כי כל רמקול שם בעצם השמיע משהו אחר, אבל גם להרגיש אותה דרך הבאסים שהיו שתולים בפנים, וגם לראות את עצמו משתקף בפנים. אני אקפיץ פה רק לכמה שניות של הסרט, לחוות את החוויה, ולדבר על העניין הזה שיש משהו באמת בהוויה שחוויה בעיניי, אחד הדברים הכי אולי מהותיים, לפחות אצלי, היא להביא אנשים רגע לעצור, להאט. אני הייתי במקור בן אדם מאוד איטי, אמא שלי שיושבת פה, תודה, ואני חושבת שיש משהו באיטיות הזו, ברגע הזה שאנחנו מורידים הילוך מוחלט ממה שאנחנו רגילים, ורגע מודעים לגוף,
שתמיד מעורר קסם חדש. אז זה באמת מה שקרה פה, גם שהיה מעניין, היה לייצר סיטואציה שאם אני מצד אחד מקשיבה לסאונד בצורה מאוד אינדיבידואלית, כשאני נושאת עיניי מעלה, אז הסנסורים משקפים אותי ואת כל מי שסביבי, ופתאום אני מבינה שאני גם חלק מאיזה קבוצה גדולה יותר, אני חלק מקהילה גדולה יותר, אני משהו גדול יותר. יש תערוכות שהפלא בהם הוא קסם, הוא מתגלה הרבה יותר לאט, הוא לא אימרסיבי, ויש הרבה דוגמאות כאלה, אני בחרתי בשתיים, הוא דווקא מתגלה תוך כדי השיטוט, או תוך כדי המעבר, קצת כמו לפתוח סיפורים קטנטנים, שרק בסוף החוויה מצטברת, ובתערוכות האלה הדיאלוג עם האוצרת, עוצר, הוא סופר מעניין וארוך, ממש פינג פונג כזה של איך תמה רעיונית מתורגמת למרחב סיפורי וכן הלאה וחוזר חלילה. הסיפור אומנם נחווה באופן לינארי, ויש כניסה לתערוכה ויציאה, אבל מהרגע של הכניסה לחלל, בניגוד לסיפור המשכי, יש המון רגעים שיש מורכבות הרבה יותר גדולה מלקרוא סיפור, ורק תחשבו על מרחק, על פרופורציות, על הטקסטים שמגיעים, על איך הגוף עם החומר, איך האור, איך ההצבה, אנחנו רואים הרבה יותר גדול מנקודות ספורות על הדרך. הרבה פעמים אובייקטים שניצבים מעלינו או ממולנו או מתחתנו מקבלים משמעות שונה, ולדוגמה בורקות פה שאתם רואים שהם סימלו קונספטואלית משהו שעוסק בקרבה ושייכות לעומת ריחוק, לא נחוו בצורה הזו, אלא קודם חווינו אותם מאחורי כזה מסך לבן חצי מעופל, וראינו אותם מרחוק, ואז הצטרפנו ופתאום חווינו אותם בגובה העיניים גלויות לעין. אז אני חושבת שהחוויה המשמעותית ביותר שרציתי לתת פה הייתה שההבנה הגופנית היא תערוכה שעסקה בלבוש, היא מאוד מורכבת, והקירות שהם נבנו בכלל מתיבות של בד יצרו מרחבים שהם חצי שקופים, חצי גלויים, שמאחוריהם כל פעם נגלה יותר ויותר, ועם אור היה אפשר לשחק ולייצר את הדרמה בין מצבים שהם שקופים לחלוטין לבין מצבים שהופכים אטומים. אז באמת בעבודות מהסוג הזה מאוד חשוב ההבנה שלא מתוכננת צירקולציה, אלא קודם הסיפור מתורגם לחוויה חושית, לחוויה פיזית, כמו החלטה לבנות את הכל, לרוקן את כל החלל ולבנות את כל הקירות מחדש מבד, כדי שיהיה אפשר רגע לגעת, אם לא במוצגים, להבין מה זה הרכות הזו, אבל גם לייצר איזה סצנריואים של פריימס, של בעצם מבטים, שהם המבטים שמושכים אותנו, וכל פעם משם אנחנו נפתחים הלאה לסיפור חדש. ורק אחר כך הדבר הזה יכול באמת להיות מתורגם לתוך תערוכה, או לתוך מודולים שכדי לייצר פרק בסיפור או פרק בתמה, כל מודול יכול לשנות משהו בהוויה של הגוף שלנו למרחב, ומשהו ככה חדש נפתח. אני ממשיכה, אני ממהרת, אבל אני בסדר עם הזמן. תערוכה נוספת שככה עסקה באמת במושג מופשט, הייתה תערוכה שהייתה במוזיאון ארצות המקרא, שהיא נקראה על עומק התכלת, והתבקשתי פה לייצר בעצם איזשהו רעיון לאוסף של הרבה מאוד, מאות פריטים ארכיאולוגיים שעסקו בהוויה או באוריג'ן של הצבע הכחול. אז כאן היה מאוד מעניין לנסות קודם כל לתרגם, לא להסתכל באין ספור האובייקטים או בתמה הכללית שהייתה מאוד מופשטת, אלא לנסות לעבור איזה רעיון של אולי הפשטה למושג שממנו
אפשר יהיה אחר כך להבין איך לייצר חלל, איך אפשר לעשות חלל שאין בו צבע כחול, אבל שהוא מייצג בהבנה שלנו מה זה כחול. ואני זוכרת שנסענו באותו סוף שבוע לים, וישבתי שם, והמפגש הזה של השמיים עם הים, עם הקו האופק הזה, פתאום הבנתי שאנחנו כל הזמן נמצאים סביב כחול, כחול הכי מופשט של השמיים, והקו הזה, הקו המאוד מדויק של האופק, הפך להיות הבנה מרחבית, שאיתה באמת תוכננה התערוכה הזו, ומהרגע הכניסה אנשים לא באמת רואים שום מוצג, הם רק רואים את הקו הזה של האופק, שתודעתית מזכיר לנו רגע שאנחנו מכירים של הוויה של כחול, אבל דרך המודול הזה היה אפשר אחר כך לפענח גם איך לסדר לינארית את כל האלמנטים, איך לספר סיפור, איך להשתמש בעומק של האלמנט הזה כשאתה נכנס לתוכו אחרי שחווית אותו מבחוץ, ולאט לאט לספר את העומקים גם של הזמן ושל האלמנטים. בהרבה עבודות זאת הזדמנות נהדרת לייצר גם באמת חוויה פלאית אולי, שהיא פחות שכלתנית, היא מאוד רגשית, ומאחר ולא היה צבע בתערוכה, והיא עסקה בכחול, אז רגע לפני הכניסה לתוך המיצג, היה עבודת וידאו ששיקפה את גופנו לתוכה, עם האופק הזה, ובצורה גנרטיבית אין סוף כחולים, רק הלכו והתהוו כל הזמן מעלה ומטה, ומשהו בקיום שלך בתוך האופק הזה, ועם כל הכחולים האלה היה איזה מין מבוא מאוד טוב להיכנס לתוך תערוכה שעוסקת בחפצים מהעבר. בכלל טכנולוגיה היא עוד חומר גלם, זה כמו תאורה ועץ ומתכת, וצריך להיות מאוד זהירים איתה, ואני חושבת שהיא מאפשרת בהרבה עבודות לייצר איזשהו פלא של משחקיות או פלא של גילוי. אני נורא אוהבת להתנסות איתה, ולא תמיד היא, לפעמים היא משתלטת ולפעמים לא. זאת עבודה שהייתה בבית הנסן שעסקה בסיפור של הנסן, וכל הסיפור שככה נחקר המון זמן הפך להיות משהו שבין קראפט, בין הספרי פופ-אפים שיצרנו, לבין רגעים שאתה מסתכל על הספרים האלה עם המדיום של הטכנולוגיה, ובעוד בעדינות וידאוים קטנים ככה רק מתגלים, אתה חושף סיפורים. או בכלל העיסוק הזה, כמו שאמרתי, באיטיות, גם זאת הייתה עבודה שעסקה במקום הזה, והרעיון היה שכל עוד אני עומדת מול הדימוי הזה וזזה או מנסה להפעיל אותו עם הגוף שלי, לא קורה כלום. אבל באיזשהו רגע מסוים אני מבינה שדווקא standing still, האיטיות הזו, הרגע שאני מתכנסת, ואני לא זזה, פתאום אני מייצרת איזו תקשורת עם הדמויות האלה, ולאט לאט הן מתעוררות וחושפות סיפורים מתוך המקום הזה, שלפחות בתור ירושלמית היו לי עליו הרבה מאוד דעות קדומות. גלית מחייכת, היא גם זוכרת את הכתבה. זהו, ואני אסיים עם שתי אנקדוטות של פרויקטים שהם דווקא פרויקטים של חוץ, לא במרחב מוזיאלי, אבל בהקשר הזה, כי אני חושבת שזה מאוד מעניין בהקשר של התקופה שלנו עכשיו. גם במרחב ציבורי מאוד מסקרן לבחון חוויה. העובדה הפרויקט בחוץ מוסיפה אלמנטים שהם בלתי נשלטים, ואני מאוד אוהבת לבחון אותם. אני חושבת שזה מקום מאוד מעניין, כשקצוות נשארים פרומים ופתוחים. אין שליטה על דברים כמו רוח. הפביליון הזה נוצר עבור שבוע עיצוב בירושלים, עם דניאל זרחי ודפנה קרון לפני שנה, ובטח ובטח אין שליטה על קהל או מה יעשה שם. אפשר רק לייצר, קצת כמו בצאונד, איזושהי פלטפורמה שהיא מספיק פתוחה אבל מספיק מובהקת, יש המון פלא, נקרא לזה, או קסם, שפשוט מתהווה, וחלק ממנו אנחנו הזמנו, כמו להזמין אירועים של פרפורמנס שמגיעים לשם, אבל חלק הוא גם בלתי צפוי, כמו העובדה
לי נגיד היה דימוי מאוד משמעותי לייצר רצפה שחורה עם הפביליון הלבן המקסים, והבאנו גולגולים שחורים כאלה, ותוך 3 דקות, זה היה מדהים לראות, אבל כל הילדים והמבוגרים הפכו את הבמה הזו, כשהיא לא הייתה במה, התהפכו היוצרות, ה-inside out, והיא הפכה להיות קנבס שפשוט ילדים באובססיביות ציירו עליו בלי סוף. ואולי באמת ככה לסיום, אני אספר כמה דקות רק על עבודה שנמצאת כרגע בטוקיו עדיין, היא נעשתה כבר לפני שנה, באמת בהמשך לשבוע העיצוב, עבדתי עם דניאל זרחי וביקשו מאיתנו לחבר לתוך גלריה של חברה בשם איומי, משהו מירושלים, פביליון על ירושלים. עכשיו, כל התכנון של הדבר הזה היה מרחוק, כלומר, הכל נעשה בסקייפים וזומים, ורק באנו להרכיב אותה. שרק לכשעצמו כתהליך של שיטוט, או של חיפוש, אני חושבת שזה היה תהליך סופר מעניין, וגם פה המרחב משתנה בהתאם למשתמשים. מה שעשינו זה התחלנו לדגום את ירושלים, יש לי המון פרויקטים שעוסקים בירושלים בצורה די מדהימה, אני נורא אוהבת את העיר הזו, היא מאוד מעניינת אותי, ודגמנו אותה, התחלנו לדגום את כל מה שאי אפשר לגעת בו, כלומר סיפורים, סאונדים, אור, מתכונים וכן הלאה וכן הלאה, ואמרנו, דרך אגב, כתהליך, תמיד התהליך שלי הוא קודם כל להסתכל על החתכים האלה, על המבטים, על האינטראקציה האנושית הבסיסית של איך אני בתוך המקום הזה. ורק אחר כך אני עולה למעלה כמו המבט של האדריכל אולי, לסדר את הדברים. אז באמת, מה זה אומר שיש לי בטוקיו עץ, במרחב קטן, אני רוצה להביא בעצם ספרייה של intangibles, של דברים שאי אפשר לגעת בהם, שמייצגים מקום אחר. וגם פה המטרה הייתה לייצר איזה ככה העתה או מקום, לייצר מקום פלייסמייקינג בתוך טוקיו. וזה התחיל מלנסוע לירושלים וממש לדגום נקודות, לקרוא סצנות מאוד מאוד מסוימות של סיטואציות מאוד מסוימות של העיר, ולהניח אותם על המשטח הזה, על האזור הזה בטוקיו, סאונדים שנקלטו בצפון יהיו בצפון או במזרח, או סיפורים מהמערב יוצבו במערב וכן הלאה. כלומר, זה ממש מיפוי מדויק של ירושלים. ובאמת מה שקרה זה שאנשים עדיין מגיעים לגינה, משוטטים, ולפרקים יש להם QR קטן, שהם יכולים להציב את הטלפון שלהם ולסרוק אותו, והוא פותח סיפור קטן של מקום, סאונד של מקום, לפעמים וידאו, לפעמים מתכון של עלי גפן ממזרח העיר וכן הלאה וכן הלאה, והוא סוגר את הטלפון וממשיך הלאה, וכל פעם שהוא יחווה את המקום הזה, הוא יחווה סיפורים אחרים, אתה לא תעבור בין כולם. ויש משהו בשקופית האחרונה הזו, שאני ככה, שאני מסיימת איתה, שאולי גם מעניין לסיים איתה את השאלה, מכאן הלאה, לאן אנחנו הולכים. אני חושבת שבזמן הסופר מרתק הזה, כמו שאמרנו, שאין לנו את הנוכחות הפיזית, ונורא קל לעבור לנוכחות הווירטואלית, ואני חושבת שאני מאוד אוהבת לשחק בין לבין, יש עדיין חשיבות שאין לה תחליף למקום, לפיזיות של המקום, לשבת שם בגינה ורגע להיות עם עוד אנשים או להיות עם עצמך. וככה, אני עושה סטופ שייר, ועמדתי בזמן. מצוינת. אולי באמת זה מקום לפתוח ככה שאלה או דיון או שאלות לתוך הדבר הזה. רק לפני השאלות אני אגיד לשתיכן תודה רבה, שזה היה מאוד מעניין לשמוע את שתי נקודות המבט עלינו, על האנשים הרגילים שמגיעים מתוך המקומות האלה. אני אשמח אם מישהי רוצה לשאול או להגיב או להגיד. שיר, בטוח יש לך 100 דברים שאת רוצה להגיד על אנשים.
אבל צריכה לפתוח מיקרופון, מכירה. זהו. טוב, אני באמת נהניתי מאוד לראות את ההרצאות המרתקות האלה של שתיכן, וזה ככה מין חלון או שער לעולם, מאוד מאוד מרתק. אולי אני אשאל אותך, לילך, לגבי החוויה של המבקר, שאת מתחילה לתכנן. האם את רואה אותו לנגד עינייך, את המבקר הזה, ומרגישה את החוויה שאת רוצה להעניק לו, אם זה משהו שמדריך אותך בתהליך? אני חושבת שזה לאחת כמוני שמאוד אוהבת דברים מופשטים, באופן מפתיע, אני חושבת שהמילה מבקר היא עוד יותר, היא מופשטת מדי בשבילי. אני חושבת שזה, אולי אני בתור פריקית של מוזיאונים ותערוכות, אני המבקרת. אני יודעת שאני מתייחסת לצורך הזה דרך ההבנה כמובנה, וזה בדרך כלל יופיע עם הדרך, כלומר, אולי המבקר יהיה אותו אדם, גובה העיניים, החוויה הפיזית, היא חלק אינטגרלי, אולי כמעט הראשון, שדרכו אני מתחילה לפעול. אחר כך יגיעו כל שאר האלמנטים. אז כן, אני מניחה שזה, בלי לקרוא לזה המבקר, זה טבוע בנו, במשתמשים, באותם אנשים שנהיה שם. תודה, כי באמת החוויות שאת יוצרת הן מאוד טוטליות ומאוד אימרסיביות, הן ככה מכניסות אותך לעולם חושי שאתה כולך בתוכו. מאוד יפה, תודה. ואני מאוד אובייקטיבי, נהניתי מאוד מאוד מההרצאה של שתיכן, ומכיוון שאני עסוק הרבה גם במוזיאונים, אחת הבעיות שלא הצלחנו בהן, לפחות במוזיאונים, זה להביא את החבר'ה הצעירים לחוות את החוויות האדירות האלה שאתם מדברות על זה. עדיין לא ראיתי בשום מוזיאון מהמוזיאונים שאני מכיר, שהם מצליחים להביא את הדור הצעיר לחוות את החוויות הנהדרות האלה שהם מפסידים, ואחת הבעיות שלנו היא לחשוב איך אנחנו עושים את זה. כן, אני גם מסכימה, וזה לא יהיה דרך להביא אותם בכוח עם המורה שלהם בבית ספר, זה צריכה להיות, מצליחים את הדרך אחרת, דרך חדשה לעשות את זה. אנחנו עושים הרבה עבודה, אני חושבת שכל מי ששותף לפורום החינוך, ששומע שם גם את ההתלבטויות האדירות של איך מביאים אנשים מקהל להיות קהילה. ואני חושבת שזה אחד האתגרים שלנו הגדולים, זה להחזיר את הקהילות שלנו סביב המוזיאונים, ולכל אחד יש את המוזיאון, או לכל אחת יש את המוזיאון שהיא אוהבת יותר, ואם זה יהיה מוזיאון הבית שלי, והוא יהיה באמת הבית שלי, אז מערכת היחסים שלי תהיה ארוכה יותר מרק לבוא לתערוכה, או לביקור, או לסיור, אלא זה יהיה המקום שאליו אני אחזור כל פעם שאני צריכה למלא קצת את המצברים, וכבר מערכת היחסים שלנו כבר מורכבת יותר מרק באתי, ראיתי, הלכתי, עשיתי וי ונגמר. אבל אתה צודק, גדעון, זה האתגר שלנו לעתיד. כן, נעמה. אני חושבת כאחת יהודי תכף. יכולה להיות ימים שלמים בתוך מוזיאון, אני חווה קשיים בעצמי לגרום לבני המשפחה שלי לבוא איתי למוזיאון, ואחד הדברים שתמיד אני מבטיחה לאחיינים שלי, זה יהיו לכם תמונות יפות. וזה מתחבר מאוד לחוויה של המבקר שממשיכה את החלק שלו אחרי שהוא סיים את החוויה הפיזית במוזיאון, וזה משהו שהרבה חבר'ה צעירים היום כן נענים לזה. השיתוף הזה אחר כך במדיה החברתית, שמראה לכולם, הייתי פה, היה כאן משהו חשוב שקרה, ואני רוצה שתראו, אני הייתי חלק מזה. אני חושבת שמוזיאונים יכולים מאוד ללמוד מזה. זה מאפשר לנו פלטפורמה לימודית נוספת, לראות מה עניין את המבקרים. ועוד דבר שאני חושבת שבהמשך למה שגדעון אמר, כי זה מרתק
התובנה הזו שבאמת חבר'ה צעירים לא מספיק הולכים למוזיאונים, זה נשמע להם טרחני, זה נשמע להם לימודי מדי, זה אולי השיתוף. לשתף יותר את הקהילה המקומית מסביב למוזיאון, לשתף את המבקרים במה שקורה, ואפילו בגלל שאנחנו, סליחה על ההשטחה לרגע, בעידן הריאליטי והלייב ושהכל אמיתי, לעשות יותר ניסויים אפילו בתוך המוזיאון, שהמבקרים ייקחו בהם חלק. זה אני חושבת יכול להיות מרתק. היום כמעט כל מוזיאון מנסה לפתח לו איזושהי פלטפורמה שהיא מעבדתית לחקור דברים, אבל שומר את זה אצלו. ואני חושבת שהמבקרים יכולים יותר לקחת חלק בזה. יכולה להעיר משהו? כן, סתיו, אבל יהודית הייתה קודם, אז סתיו תכף ואז... אני ממשיכה לגמרי את הדברים של נעמה, כי אנחנו יודעים היום שהחוויה הופכת למשמעותית כשהיא נוגעת, והיא נוגעת כשהיא מתייחסת לאישי. גם בני נוער, גם למבוגרים, לכל הגילאים, אנחנו צריכים לחשוב על תיווך שמערב, שהמילה השחוקה או המושג השחוק של אינטראקטיביות, זה בדיוק מה שנעמה הזכירה עכשיו, שהחוויה לא תהיה פסיבית אלא אקטיבית, ושלמבקר תהיה אפשרות לקחת חלק, לשאול שאלות, להיות פעיל בכל מיני דרכים. אני מציעה כל הזמן, לעומת הגישה היותר מסורתית, שבה העוצר והמעצב יוצר את הוויז'ן שלו עם איזשהו חלום או כמו יצירת אומנות, ואחר כך באים האנשים שכביכול, או אנשי החינוך, התיווך, וצריכים לעשות את העבודה של הקשר עם הקהל, להתחיל לחשוב תיווך מהרגע של הרעיון, דרך האוצרות, העיצוב, ובסוף האיש שבא בקשר עם הקהל באופן פיזי, או עכשיו אפילו וירטואלי, הוא משלים את כל התמונה. יפה, מעניין. סתיו. כן, יהודית ממש הרימה לי להנחתה, כי אני חושבת שאחת התמונות שאני ככה יוצאת, שנחקקו בראשי מההרצאה הזאת, זו התמונה שנעמה צילמה מהגב של 4 מבקרים, שכל אחד מהם מתווך מקבל, התערוכה מתווכת בצורה אחרת. נכון. וזה כבר לא העוצר, וזה גם לא המעצב, או היוצר, או זה כבר באמת, טוב, אי אפשר לתת בעלות בדיוק מי עשה את זה, אבל זה כבר איזשהו שלב ביניים, בין, אפשר להגיד, המוזיאון הרשמי לבין המבקר. אותו איש ביניים שנותן פרשנות, שמתרגם, שבעצם יוצר איזשהו מהלך שמחבר את הקהל ליצירה. ואני חושבת, עוד פעם, דוגמאות אישיות הן לא זה, אבל אני חושבת שהתערוכות שאני הכי זוכרת, זה אלה שמישהו פתאום תפס אותי, יש שיגידו שזה להאכיל בכפית, אבל שפתאום פקח את עיניי והקשבתי לו, ובאמת נשארתי ספיצ'לס, כאילו וואלה, זווית שלא ראיתי, וזה לא היה הטקסט האוצרותי, שגם על זה אפשר לנהל... אני חושבת נקדיש לזה אולי איזה פרק. או הלייבלים, אלא באמת מישהו שהציג לי את נקודת מבטו, וזה היה מין אינטראקציה בין אישית, שחיברה אותי לחוויה. ואז היה קסם, ואז הייתה פליאה. כי הוא פשוט לקח אותי והוביל אותי הלאה. אז לדעתי כל השלב ביניים הזה, המחלקות חינוך או ההדרכה, הם לפעמים עושים את ההבדל. שיר, הקלטת אותה? כי זה נראה לי הפתיח של הכנס הבא. זה פורום חינוך בכנס הזה.
סתיו, אני מרימה לך להנחתה, את התחלת, אני ממשיכה. מפגש פורום העיצוב 6 על אותיות במוזיאון. כן, אנחנו מזמינות אצלך. אוקיי, עוד איזשהם מחשבות, או לא חייבות, זה בסדר, אפשר לשחרר וללכת בשביל קפה. אני אשמח להעלות שאלה ככה לכולם הלאה, שלא חייבים לענות עליה עכשיו, זה משהו שלילך העלתה בשיח המתמשך שלנו בשבוע האחרון על המפגש הזה, זה מה יהיה מחר? זאת אומרת, אי אפשר להתעלם מהעובדה שאנחנו נמצאים בזמן מאוד לא אידיאלי, וזה קצת מתבקש לחשוב על מה יישאר מהתקופה הזו, אולי מהרגלים החדשים שפיתחנו לנו, בדברים שאנחנו חולמים עליהם או רוצים לראות, או אפילו הטכנולוגיות שהשתכללו ואולי משהו מהם יישאר, אז השאלה מה אנחנו רואים או מה אנחנו חושבים שצריך להיות ביום שאחרי, שנחזור למוזיאונים. זו שאלה מעניינת, כי אני היום במקום שאני בונה עכשיו תערוכה לגלריה וירטואלית, ואני כל הזמן חושבת מה יהיה נכון ומה לא יהיה מתיש מדי, ומה יהיה בין הדו-ממד לתלת-ממד ועצמאי, או כמו שסתיו אומרת, קצת יותר להכיל, שזה משהו שאנשים לפעמים לא רוצים לחוות בעצמם, את העצמאות הזו של שיטוט לגמרי בטכנולוגיה שהיא תלת-ממדית. וזה מרתק לחשוב מה אנחנו רוצים לקחת מהתקופה הזו, ומה יהיה מחר, זו השאלה. ואני אוסיף, אני מעלה בשקל, ומוסיפה שאלה שעלתה בצ'אט, גם על השאלות של עכשיו, אנחנו גם הקדשנו לזה את המפגש הקודם, אני חושבת שאנחנו עוד נעשה הרבה, נעסוק בשאלה הזאת של הזמן הזה, ומוזיאונים והבחירה של מוזיאונים. היה מפגש מרתק של איגוד המוזיאוני העיצוב, לפני כשבועיים אני חושבת, או 3, שבו מוזיאונים מצד אחד הציגו את מה שהם עושים, מצד שהם דיברו קצת על האתגרים שעומדים לפני בתקופה הזאת. אז מצד אחד זה אפשר למוזיאונים להזמין את הקהל פנימה אל המקומות הסודיים, אל האוספים, אל החדרים הסגורים, אל המקומות ששם הם יוכלו לראות את הדברים שהם אף פעם לא יוכלו לראות אחרת כשהם מגיעים למוזיאון כרגיל. אבל מצד שני אנחנו עדיין כולנו קצת כמו בחילופי דורות. אנחנו זוכרים איך מרגישים כשנמצאים בתוך מוזיאון, וקשה לנו מאוד להחליף את החוויה החושית הזאת בחוויות דיגיטליות לגמרי. אבל אני חושבת שמה שצף מכל השיחות שאני שומעת ממרץ ועד היום, זה שמוזיאונים קוראים לשותפות ושיתופיות, שקוראים לאיזושהי חשיבה שמזמינה אנשים פנימה לא רק לבקר, אלא לקחת חלק ולהיות אלה שמניעים את תהליך החשיבה ותהליך המפגש המחודש הזה. אז גם אם הוא קורה עכשיו וגם אם הוא יקרה בעתיד, אני חושבת שהעתיד שלנו נמצא במקום שבו נתחיל לדבר עם אנשים על המרחב המוזיאלי, ואולי נהיה קצת יותר צנועות ונחשוב שאולי אנחנו יודעות הכי טוב לחשוב, לחקור, לעצור, לעצב, לתכנן, לכתוב אותיות על הקיר, אלא נפתח את הידיים לרגע ונעסוק באמת באיזושהי חשיבה רוחבית משותפת. היא לא חייבת להיות התוצאה משותפת, אבל לפחות תהליך החשיבה שיהיה קצת יותר משותף. אני חושבת שאנחנו נרוויח הרבה מאוד מריבוי הדעות הזה, ובכלל משותפות. אני רוצה להודות לכם, ולך, אני חושבת שאתה לבד פה בבנים. אז גדעון, לך ולכן, ואם יש עוד בנים, אז גם לכן. ההורים הכי מקסימים שלך שהגיעו. ולסיים אולי במשפט אחד שאמר אנצו מרי שנפטר ממש שבוע שעבר, יום אחרי פתיחת התערוכה שלו בטריאנלה, ואמר שהדרך היחידה לעשות עיצוב זה באהבה. אז אני חושבת שאני מרחיבה את זה, ואני אומרת שהדרך היחידה לעשות מוזיאונים זה באהבה. תודה רבה, היה לעונג. תודה רבה על ההזמנה. תודה רבה, גלי. תודה. להתראות. עד המפגש הבא. תודה רבה. בבקשה. תודה.
ביי. לעונג. תודה רבה. בשמחה. תודה. מעולה, גם אני חשבתי שהיה ככה מיכל. הבריאות. גם לי היה מאוד מעניין, תודה לכם. תודה, ביי יקרה, אני מצטערת שאני בלי מצלמה, אני פשוט בנהיגה, תודה, היה מהמם. זה מעולה, זה שאת פה בכלל, זה נראה לי אושר המאה. חמודה, תודה, ביי. נשיקות, ביי.